הסיפור הזה מתחיל בנפילה לתוך תהום. חבר'ה, תביאו אוהלים. תרימי טלפון לכל מי שאת מכירה, כל רוטשילד. כשהשבר מותיר אחריו רק את הרעש. איך את מרגישה? קולטת? לידיים שלי רועדות, ויש מצב שאני חולמת את זה. ואין לך ברירה, אלא להישיר מבט ולצלול פנימה. רוב רובו של העם הזה משולל מהזכויות הבסיסיות ביותר. משולל מהזכויות הבסיסיות ביותר. משולל מהזכויות הבסיסיות ביותר. הדבר הראשון שאמרו עלינו היה מפונקים. מאיפה הם יודעים מי אני? מאיפה הם יודעים מי אתם? נרגש בלוח להגיד את זה? כן. זה היה אמת? כן. דפני, אני חייבת להגיד את זה, אני מצטערת. היה שלב שבו קצת חרגת מתפקידך. וזה היה השלב שהתחלנו לפשל. פרטיות שכבר אני די הפסדתי. מקום העבודה, את הדירה. הפכתי להיות פרנואידית. עצרו לי שתי דמויות כאלה. איך אתם מודדים עם האמת והשקר של החיים שלך עכשיו? איך מפוסטר של תקווה הופכת לסמל של אכזבה?